אביעד כיסוס. בוקר טוב, יום ראשון, 19 במאי 2013, כיסוס, בוקר טוב. מה העניינות? יח. בסדר, יח, מה שלומך? שלומי בסדר. אני פתאום עכשיו נזכרתי במשהו שקרה לי ביום שישי, שתוך כדי שהוא קרה, כאילו לא התרגשתי ממנו, אבל... במבט לאחור זה סיפור לא פשוט, לא פשוט. בדיעבדוש? כן. תן. הייתי ביפו, ביום שישי בבוקר, על הבוקר. כן. היו לי סידורים בדרום העיר, וכבר המשכתי לכיוון יפו. השעה הייתה 9 וקצת. שישי. שישי? בבוקר. אני אחרי מנה נהדרת של אבו חסן, אוקיי? עשיתי את סידורה, הלכתי, נתתי את החומוס על הבוקר. ותכננת את זה כחלק מיום הסידורים לא, שלך? לא, זה בספונטניות, זרמתי. וואו, אתה הגיבור שלי, חומוס ספונטני, זה מדהים. אני אגיד לך, מה, נעשה לחפש משהו באזור תחנה מרכזית וזה, הכל הלך מהר מדי ובקלות מדי. אכלת חומוס. אכלתי חומוס, אפילו משהו שתכננתי להוציא עליו, הערכתי שהוא יעלה לי כ-100 שקל, עלה לי 5 שקלים. דברים שקורים רק בתחנה המרכזית. הבנתי, אמרת, הקוסמוס מעוטט לי, אכול חומוס. עשיתי פה, אני זה, כבר פה, אלא, הלכתי, נתתי אבו חסן. אוקיי. כמה אני אוהב אבו חסן, לא, אני אוהב אבו חסן באמת, כאילו, כמו את החיים. זה נורא נורא טעים, המיתוס סביב זה קשה לי. אוקיי. אני גם לא אוהב מקומות שבאיזשהו שלב נגמר להם. אתה מכיר את זה שנגמר? ברור, באבו חסן, נגמר בצהריים. זה לא בשבילי, אנחנו לא החליט בשבילי מתי לאכול. כל שנותיי בגלי צהל באמת אכלתי מאות פעמים באבו חסן, מאות, ובשנים האחרונות פחות ופחות אני מגיע לשם. טעים בטירוף, אמרתי יאללה, אבל בוא כבר יש את הזמן הבוקר, נוריד את החומוס בהליכה, walk it off. אוקיי, ירדנו לנמל, לנמל יפו, ושם אתה יודע, גם עשו מין שדרוגים כאלה, שופץ וזה, שם בתי קפה. כן, מאוד סימפטי שם. קיצור, אנחנו הולכים על הדק של נמל יפו, ויש שם בית קפה. כשאנחנו עוברים ליד אישה, עומדת ליד השולחן שלה, אדומה, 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 אדומה בפרצוף, ונחנקת. ככה עכשיו. מה שאתה רואה שהיא כאילו... אדומה מתקשה לנשום. וואו. ברמה שכאילו חברתה. ואתה יודע, לאט לאט, אתה לא מזהה בהתחלה כאילו... בבית קפה או במסעדת דגים? זה הבית קפה, אני חושב שזה ארוחות בוקר כאלה. אוקיי. אבל ממש על קו המים. חברתה עומדת לידה כאילו... חסרת עונים. חסרת עונים. יושבי השולחנות האחרים, כבר כולם עם המבט אל מה קורה פה. כן. ו... ואני עובר בדיוק לידה. בדיוק, אבל כאילו... פחות ממה שאתה ואני. עכשיו... תפסת, עשית לה איזה היימליך? לא. מישהו כבר כאילו התקרב לכיוון. להפך. תמותי. להפך. עברתי לידה, עכשיו כיוון ששוב, אני באמת הורה לארבעה ילדים. כן. שמעתי אותה שהיא, כאילו בין האודם של הפרצוף, היא עושה כזה... אז עברתי פשוט לידה, כאילו יצא לי בנונשלנטיות, אם היא משתעלת זה בסדר. אם היא משתעלת היא תהיה בסדר. לא יקרה כלום. ואז המשכתי. עכשיו... הרי לב. עכשיו, המשכתי ללכת, ואז באמת כאילו... הבנתי שזה לא סיטואציה שראיתי מרחוק, אתה מבין? אלא משהו שהייתי שותף לו. כן. זה לא כאילו איזה... צפיתי מהצד במשהו, למה שעברתי לידה. מה שעברת ליד אישה שנחנקת, שחוששת לחייה, ואמרת, אם היא משתעלת, זה גם אמירה פולנית. זה נכון אבל. ואז הסתכלתי אחורה, ראיתי שכבר מישהו כאילו מנסה לבצע באיזה היימליך. שהיימליך, היימליך זה דבר שצריך לחשוב פעמיים לפני שעושים, אלא אם כן זאת העבודה שלך, אלא אם כן אתה פרמדיק, כי לא הגיבר ולא הרסיבר יוצאים טוב מהיימליך, במיוחד אם
זה לא עוזר. ואז אתה נראה כמו אדם שמשגל, אדם שנחנק למוות. כן, בדיוק. ולפעמים זה קורה אישה לאישה, גבר לגבר, גבר לאישה, אישה לגבר. לא, איימליך זה דבר נהדר, זה מציל חיים. ברמה האסתטית זה כישלון. כן. איימליך, בטח. קיצור. וגם כשזה עובד, אז מהפה נורית החוצה חתיכת מזון, לא? ניתז איזה לחמן. זה כן, וכולם מסתכלים אומרים, מישהי אכלה מקושקשת ודיברה באותו זמן. כן, לא חייבים לנגוס ביסים כאלה גדולים. כאלה גדולים. מה קרה? מה קרה? גם צריך גם מסבי טיבול וגם פטריות במקושקשת? אולי את מקושקשת. בקיצור. שזה נגיד מה שאני הייתי אומר, אבל אתה הסתפקת בה, אם היא משתעלת זה בסדר. כן, לא, זה... המשכת ללכת? אני חושב שאמרתי כאילו לאשתי משהו כמו, כאילו פניתי אליה בעוד שהיא נחנקה לידינו. היא משתעלת, היא תהיה בסדר. כי אשתך הביעה דאגה. כן. כן. וכמובן, הייתה איזה מין המולונת קטנה, ההוא שניסה לבצע בהיימליך, כוס מים. המולונת. כוס מים שהוגשה. דקה אחרי זה שכבר חזר, היא הייתה בסדר. היא הייתה בסדר. כן. המשיכה לאכול. בדיוק, כבר בלסה. כבר בלסה. תוספת ממרח או משהו. כבר חשבה איך הכינוח יקדים קנה לבשת. בדיוק. לא בזבזה זמן. נכון? כן, אבל אני אומר לך שהוא בדיעבד, אמרתי עצמי, הייתי צריך כאילו אולי לעצור באמת, כאילו... לעצור, והיא לגע, סליחה, את בסדר, משהו כזה. כשאני חזרתי בהליכה, כבר הייתה בשלב המובח, זאת אומרת שהיא הייתה אדומה מהסמכת המבוכה, וכאילו חייכה מן חיוך נבוך כזה, שהיא פשוט... אם זה היה קורה לי, קו ראשון למים, במים. אבל תכלס אם היא משתעלת. איזה שטויות, גליפה, ואתה פשוט... זה לא היה... ברגע שנכנס אוויר ויוצא אוויר... סתדרי גברת. שום בעיה. I was left to my own devices. Many days fell away with nothing to show. And the walls kept tumbling down in the city that we love. Great clouds all over the hills, bringing darkness from above. But if you close your eyes, does it almost feel like nothing changed at all? Tumbling down in the city that we love. Great clouds roll over the hills, bringing darkness from above. But if you close your eyes, does it almost feel like nothing changed at all? And the walls kept tumbling down in the city that we love. Great clouds roll over the hills, bringing darkness from above. But if you close your eyes, does it almost feel like nothing changed at all? I'm beginning to be an optimist about this.
בוא נדבר על המופע המגוחך של עורכי הדין של משפחת נתניהו. כן, שמעתי שהם זוג כל כך צנוע. וואו, מתח. כאילו נשלחו עורכי הדין לאולפני הטלוויזיה, דוד שמרון ויוסי כהן, כדי לצייר את התמונה, להציג את התמונה האמיתית בפני האזרח הישראלי על משפחת נתניהו, הנהנתנית והבזבזנית של כספי הציבור, ולספר לו שהם לא באמת כאלה. והטעוני ההגנה היו כל כך קלושים ובאמת, איך הוא ישב שם ותיאר את הצבע המתקלף והחלודה במעון ראש הממשלה, והתקציב הוא סמלי, ויש פעילות אדירה, ו-64,000 שקל לאיפור, וזה שיער, זה כלום. זה סמלי, וכן, והוא עשה חישוב והגליד הזה, הכינוכים זה 9 שקלים ביום, נכון? והמיטה במטוס, אדיקט שהניחו במחלקת ביזנס מינוס. יו, איך באמת יש מישהו, אתה יודע, אבל זה תמיד הרצתי עורכי דין, שהם יכולים פשוט לשבת מולך ולהגיד לך בפרצוף הכן ביותר והאותנטי ביותר שלהם גם דברים מופרכים לחלוטין, שאתה אומר זה באמת לא יכול להיות. כן, אתה יודע, תמיד יש עורכי דין פליליים כאלה שתופסים את החשוד עם הסכין ביד, מדמם, איבר מינו שלוף, אני לא יודע מה, יכול להגיד לך, אין שום ראיה שקושרת את מרשי לפשע, זאת עלילת דם של המשטרה, ואנחנו נראה את זה בבית המשפט. הצניעות, החלודה והצבע המתקלף. כן, משקיבים זה דיק. זה רבלה. משקיבים שני מושבים, שמים מזרון גום אוויר, גם הלך אל ה-70's. יו, באמת, כל הכבוד לאיש הזה. לתמונתם של שני אלה דלפונים, עניים, צנועים, רעבים, מהיד לפה, בטח. גם באמת, כל תיאורי החלודה והצבע המתקלף, בא לי לגייס את חבריי, לקפוץ להום סנטר ולעלות למעון ראש הממשלה עם תקציב שיפוץ קטן. אתה יודע מה, זה כל כך מרגיז, אתה אם קראת את אורו של יוסי ורטר בארץ ביום שישי? לא. איך לא קראת? שאנחנו קוראים את זה בימי שישי ואז בראשון משוחחים על זה שנים. נכון, אבל כבר אין לי את המנוי לפייפר, וברגע זה עולה כסף באינטרנט. אני הבנתי. מודרתי. הפייוול ניצח אותי. אז הוא כתב בתורו איך ש... אני לא מצטט מילה במילה, אבל זה מה שהוא כתב, איך שרה נתניהו לא נותנת שבבית הפרטי בקיסריה, שבו הם שוהים בסופי השבוע, סליחה, התקיימו פגישות שקשורות בענייני עבודה. כי הבית זה הבית, והעבודה זה עבודה. Okay. העובדה שאנחנו משלמים להחזקת הבית בקיסריה, לא הופכת אותו מבחינתה לימון עבודה. ולכן, אם ביבי צריך לעשות פגישת עבודה בסוף השבוע, ליבה דה ורטר, הוא עושה את זה בחדר שממתין לו בבית משפחת אדרי, השכנים שלהם בקיסריה, משה אדרי. מה? באמת? זה עכשיו, ולפני כן היה חוצה את הכביש, אם אני זוכר נכון מהטור, אל חדר שמיועד לכך בבית של גלובוס. אף הוא שכן שלהם בקיסריה. שנייה רגע, זה ברצינות? זה מה שהיה כתוב צו יוסי ורטר. יש פה ארץ של שישי ללתירים, יש פה ארץ של שישי. שהיא לא מרשה שהתקיימו פגישות עבודה בבית שלהם בקיסר, כי זה זמן משפחה ובית פרטי. כן. לכן הוא הולך לעשות פגישות אצל משה אדרי? כן. פגישות של המדינה, כאילו? זה מה שהיה כתוב אצל ורטר. אני לא מאמין. חד משמעית. אבל זה גם בדיוק. קודם כל, מילא הדבר המגוחך שהוא צריך ללכת, ראש הממשלה צריך ללכת לשכנים לעבוד. המדינה, תחזוקת הבית מתוקצבת על ידי המדינה. נכון. אם זה בית כל כך פרטי, אגב, אני מאוד מעריך אנשים ששמים את הגבול בין הפרטי והעבודה, וזמן משפחה או זמן משפחה, וזה. הוא ראש הממשלה, אפשר טיפה לשחרר עם הגבולות כפרה, אבל בסדר. זאת אומרת, כמו שהתקציב של המדינה משתחרר לכיוון הפרטי שלך. כן. אבל למה בזמן שאת חיה בצניעות, כמובן, ועם צבע מתקלף ו9 שקלים על כינוח ליום בבית שלך בקיסריה, שאני מממן, למה הוא עושה פגישות אצל השכנים?
תחשוב עליו, עושה פגישות אצל אדרי, אדרי זה סינמה סיטי. אדרי זה, כן, טייקון הקולנוע הישראלי. גלובוס זה גלובוס, אמין, יורם גלובוס, הוא מגיע אליו וזה, פוגש את לא יודע מי. לימור לבנת, אצל יורם גלובוס, אתה חושב שאפשר להתרכז ב... נו, אז ספר, זה תמיד יגיע הרי לזה שמישהו יבקש ממישהו לקמבן לו מקומות ב-VIP של הסינמה סיטי. של הסינמה סיטי, או שלימור לבנת נורא רוצה לדעת איך סטיבן סיגל בחיים. עכשיו שזה, שיספר לה על זה יורם גלובוס. בוודאי. נכנס לבית של אדרי, אומר לו, לפני שאני מתחיל עם ענייני המדינה, השטייניצים רוצים לראות גצבי הגדול בתלת מימד. יש מצב שאתה מסדר להם? הנה, הנה תורו של ורטר. בבקשה. מקורות את הדבר מספרים ששרה מתעקשת שכך יהיה, בית פרטי זהו בית פרטי, כאשר בעלה מבקש לקיים ישיבות עבודה, הוא חוצה את הכביש עם גדוד מאבטחיו, ומתנחל לחמש שעות בחדר מיוחד ששמור לו בבית של השכן הטוב, לאון אדרי. לאון אדרי, כן, סליחה, זהו לאון אדרי. לפני שהיחסים השכנים מול התעדכו, נהג נתניהו לקיים ישיבות עבודה בוויקנד בביתו הסמוך של מפיק הסרטים יורם גלובוס, או בסוויט המיוחדת שנזכרה בשבילו במלון דן קיסריה. כלומר, יש שלושה בתים, אבל שהוא צריך פגישה, אז הוא הולך לסוויט הסחורה בדן קיסריה. שלושה בתים שהמדינה מחזיקה, וכשהוא צריך לעבוד, אז המדינה מחזיקה גם סוויט. מדהים. וליד זה יש סקר, הוא מסתבר שהציבור, 39% מהציבור שבעים רצון מתפקודו של ראש הממשלה בנימין נתניהו, 52% מהם חושבים שהוא המתאים ביותר להיות ראש ממשלה. זאת אומרת, זה אותם אחוזים פחות או יותר של הבחירות. כן. שזה דבר מדהים, שכולם יודעים את זה, כולם מדברים על זה, זה כתוב בעיתון מה שני האנשים האלה עושים בכסף שלכם, ואתם חיות הולכים ומצביעים להם, זה דבר מדהים. מדהים, מדהים, מדהים בעיניי, זה לא נתפס, זה לא נתפס. אני יכול הקרנה פרטית של גצבי הגדול בסינמה סיטי VIP? אתה... דלי ענק של פופקורן? אתה יכול לגע, אבל אם לא אכפת לך שישב נתניהו ו... מעניין נתניהו עושה את הפגישות עצמן בסינמה סיטי. אתה זוכר שאתה היית בקולנוע לא מזמן שם נדמה לי, והתלוננת שאנשים פתפתו כל הזמן, כאילו לא הפריע להם ש... אולי זאת הייתה ישיבת קבינט המטבחון. בדיוק. אתה זוכר שאתה היית לא מזמן בסינמה סיטי ודיברת... ארוכות על החנויות לסוכריות גומי. נכון. שיש שם מגניסה. כן, הולכת ונסגרת שם, או ככה פחות אמרו לי. הכיבוד. קראו להם, שכחתי, נו. ג'לי בליז. ג'לי בליז. שווה להיות במטבחון, אני מגישים לך ג'לי בליז. בבקשה. אני מדמיין את יאיר לפיד יאיר לפיד לא מאמיס ג'לי בלי. לא? לדעתי הוא עכשיו, מה זה שומר יאיר לפיד? שיובי לי את שלו. יאללה, ארפיד לא, אין זה. מעניין אם בני משפחת אדרי, כל מה שהם רואים את השיירה הזאת של ביבי והמבטיחים מגיעים, הם מתבאסים, כי שוב הלך שישי. לא, זה נורא כיף להם, שבבית של מדינת ישראל מממנת אי אפשר לקיים פגישות עבודה, אבל אצלם בבית אפשר להתמחל. אז כשהם רואים אותם חוצים את הכביש, ישר מגיפים את התריסים ועושים קולות של שקט. כאילו אם היית שכן של מזיין עכשיו כבוד בעיניך שהוא מבקש להיפגש אצלך בבית? פעם ראשונה, שנייה, כן, פעם שלישית, אני אומר, הייתי מתחבא מתחת לשולחן, מצלם לדפוק בדלת, מעמיד פנים שאני ענני. מה זה פה, קפולסקי? מה אתה בא מתיישב עם החברות שלך אוכל את הראש? מה שלך? עוד מעט משחק הרכות שעושה את ההבדל, המשחק של שמפו קרמה עם רכיב האלפה טאץ' למגע משי ורכות מתמשכת. הבוקר הריבים הכי קטנוניים, השטויות הקטנות שבגללם ניתקתם קשר מאנשים. הריבים הכי קטנוניים שבגללם ניתקתם מגע עם מישהו קרוב, 1-900-5-4. קטנוני, קטנוני, משהו קטן שקרה וזהו. יחרבו היחסים. 1-900-5-4-99-99. ועכשיו, הרכות שעושה את ההבדל. מגיע אליכם בחסות שמפו קרמה עם רכיב האלפה טאץ' למגע משי ורכות מתמשכת. דניאלה, בוקר טוב. בוקר טוב. מה קורה? מצוין. דניאלה, את מקבלת מארז מפנק של סדרת מוצרי קרמה, מתנת שמפו קרמה עם רכיב האלפה טאץ' למגע משי ורכות מתמשכת שלך. תודה רבה. בבקשה, אולי תקבלי 500 שקל לקניות, ספרי לנו על הריב הכי קטנוני שבגללו נפרדת ממישהו או הפסק דבר עם מישהו. טוב, אז זה ממש ממש טיפשי. בבקשה. הייתה לי חברה 18 שנה, ממש... גן רשות כזה, שאנחנו, מאז שאנחנו מכירות. גן רשות? רשות, פעם היה רשות. אוקיי. תרום חובה כזה. טוב. בקיצור, מגיל 4 חברות ממש ממש טובות, כל החיים היינו ביחד צמודות.
וכשהגענו לצבא, אז התחילו קצת קצרים בתקשורת, כל פעם, כל אחד היה לה את התחום חברים שלה, וביום שישי אחד קבענו להיפגש באיזושהי מסיבה, כשהיא נסעה עם החברות שלה מהבסיס, ואני הייתי אמורה להצטרף יותר מאוחר. התקשרתי אליה לפני שיצאתי, אמרתי לה שתחכה לי בחוץ, כי היא לא תשמע את הטלפון אם היא תיכנס. היא אמרה לי, לא, אין צורך וזה, אני אשים אותו קרוב אליי, אני אשמע, אני ארגיש את הרטט, אני זה, אני אשמע את הטלפון. ואז אני נסעתי במשך שעה וחצי עד למסיבה, כשכל הכרטיסים אצלה, לי אין אפשרות להיכנס, כי זה היה איזו מסיבה סגורה כזו. ואני עומדת בחוץ ומתקשרת במשך שעה, היא לא ענתה, חזרתי חזרה הביתה, ומאותו יום לא דיברנו. את צודקת, זה דבר מעצבן, אני לא הבנתי. היא קבעה עם חברה שלה, שהם ייפגשו ביחד במסיבה, שלחברה שלה, החברה הגיעה עם החברות שלה מהצבא, והיא, שכחתי את שמך? דניאלה. דניאלה הגיעה בנפרד, אוקיי? זאת אומרת, היא קבעה להיפגש במסיבה עם אותה חברה עם של 18 שנה? 18 שנה, שיש להם עכשיו חברויות נפרדות. אוקיי. זאת אומרת, מראש יש כאן תחושה של האם מצטרפת על החברות של האי. החדשות. שזה מראש קצת בלתי נעים. עכשיו, היא אמרה לה, זה לא שהיא לא אמרה לה, היא אמרה לה, תחכי לי בחוץ, כי את לא תשמעי את הטלפון. כנראה היא יש לה היסטוריה שהיא לא שומעת את הטלפון. כן, אבל מה שהכי גדול זה שאחרי 6 שנים בערך נפגשנו במקרה רחוק. רגע, אני עוד מסביר לטל את זה. בקיצור, היא מגיעה למסיבה, עכשיו היא אומרת, היא נוסעת שעה וחצי למסיבה. כן. שעה וחצי נוסעת, תהיה איתי. אני איתך. מנסה שעה... איזה מסיבה צריך לנסוע שעה וחצי בגלל? אני גם לא הבנתי את המסיבה עם הכרטיסים, מסיבה אקסקלוסיבית שצריך כרטיסים ולנסוע שעה וחצי, אבל בסדר. כן. בחיים שלך אל תיסי שעה וחצי בשביל מסיבה. זה היה פעם אחרונה. וחיכית בחוץ... שעה בחוץ היא מנסה להתקשר אליה. והיא לא עונה. היא לא עונה, עכשיו היא אמרה לי, לא, אני אשים את זה על רטט, זה יהיה לידי, אל תדאגי. לא עונה, חזרה הביתה, יותר לא דיברו. יו, איזה עצבים. ולא סימס לה אחרי זה. לא. כן, 6 שנים. אני לא הסכמתי להתקשר אחרי שהתקשרתי כל כך הרבה פעמים בערב. והיא לא חזרה אליי? היא לא חזרה אליי? לא חזרה לא כלום. מרוב הטלפונים שהיא ראתה, השיחה שלא נהנתה מדניאל, השיחה שלא נהנתה מדניאל. אז זהו, שהיא טענה שמעולם לא התקשרתי. שהיא חיכתה לטלפון ואני לא התקשרתי. אבל היא לא תרחה להתקשר לברר למה את לא מתקשרת, נגיד שזה עוד מראה כמה היית חשובה לה באותו רגע. גם מה זה לא התקשר? מה זה לא התקשר? זה שקר. ברור. התקשרתי במשך שעה כל 3 שניות. יואו. איזה עצבים. אז רגע, פגשת אותה 6 שנים אחרי זה וישר דיברתן על זה? במקרה נפגשנו ברחוב, ואז התחלנו לדבר איך הקשר התנתק, ואז אמרתי לה, מה זאת אומרת איך? את לא ענית הטלפון, את לא חזרת, את לא כלום, ואז אמרה, את לא התקשרת מעולם. טוב, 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 שקרנית. שקט שקרנית. אז בדיעבד היא שקרנית פתולוגית. אין דבר מרגיז יותר מאנשים שאומרים שהם יהיו זמינים בזמן מאוד מאוד ספציפי שאתה זקוק להם, והם לא זמינים, ופתאום הם לא זמינים. זה דבר מוציא מהדעת. אמרנו, 8 זה, תהיה זמין, הלך לזה, תהיה זה. כי הם אומרים שהם לא היה שיחה בכלל. כן. אז רגע, אחרי אותה שיחה, המפגש הקראי ברחוב, מה קרה? המשיך הנתק. כן, המשיך הנתק, ניסיתי להזמין אותה לחתונה, היא אמרה, וואו, איזה כיף, אני אבוא, אני זה, והיא לא באה לחתונה. אז את רצית כאילו, הושטת יד. אני כן, ניסיתי, בכל זאת 18 שנה. בהמה. היא חתיכת בהמה. נכון. גם להגיד, אני בא לחתונה ולא לבוא. כן, גם בקורה גיא, היא אמרה, גם לא לי, לאולם, היא אמרה שהיא מגיעה, ו... אבל בסוף כנראה זה, היא לא קיבלה את ההזמנה מעולם. היא לא קיבלה את ההזמנה. שקרנית. טוב, דניאלה, תודה רבה, בוקר טוב. את צודקת. ביי, ירון, שלום. היי, מה שלומכם? סדר, ירון, צא מהבור, יוסף. מה זה? שומעים אותך מאוד גרוע, אתה עושה עם זה משהו? אני פשוט על ספיקר. פשוט על ספיקר. אז אל תהיה, על ספיקר. למה אתה על ספיקר? פשוט. יותר טוב. אוקיי. יאללה. קבל גם אתה מארז מפנק של סדרת מוצרי קרמה, מתנת שמפו קרמה עם רכיב האלפה טאץ', קרמה The Touch Makes the Difference, המגע עושה את ההבדל. עם מי ניתק את הקשר ולמה? מעולה. אז זהו, אז הייתה לי חברה שלמדה איתי במכללה. אני סטודנט, ובאותה תקופה היה לי חתול שמאוד מאוד אהבתי, והחתול הלך לעולמו, הוא נפטר. והייתי מאוד מבואז, מאוד עצוב על זה, ובמכללה יש לנו, בכניסה למכללה, חתולים. עכשיו, אחד קוראים וינגי, צ'ינגי, ועוד אחד ג'ינג'י. אז מדי פעם בבוקר הייתי פשוט בא ומדבר איתם, אומר להם שלום, ופשוט כאילו מצאתי נחמה בלדבר איתם.
והיא לא אהבה את זה, ממש כאילו לא אהבה את הקטע הזה שאני מדבר עם החתולים, וזה לא היה נראה לה. והיא אמרה לי, תשמע, וזה אני לא מוכנה, כאילו, לא נראה לי הדבר הזה, ואני לא רוצה. מה, רגע. לך היה חתול והוא מת, היית עצוב מזה. היה לי חתול, פרסי, מלאיה, ממש חמוד, כמה שנים טובות, אהבתי אותו מאוד. ואז ככה, בגלל שאתה חובב חתולים, היית רואה בכניסה למכללה כל פעם את החתולים האלה, הקבועים, והיית מדבר איתם. שאלה מה זה מדבר איתם, אתה מבין? כי... בוקר טוב, מה שלומך ג'ינג'י, מה שלומך וינג'י, מה המצב? כמה זמן היית משתהה בכניסה למכללה עם השיחות האלה? 5 דקות. 5 דקות היית מדבר עם החתולים של המכללה? קצת פחות. זה אמיתי, יש דמות כזאת באח הגדול עכשיו. שמה? שהוא מדבר על החתולים שלה. שמע, הם מאוד חמודים, ממש כאילו, הם חברותיים, הם היו באים אליי, ולא הייתי יכול להתעלם מזה, וזה, אתה יודע, אחרי שמתך החתול, אוקיי, נניח, ומה היא אמרה על זה, החברה? היא אמרה שזה לא נראה לה שאני מדבר עם חתולים, וזה לא מתאים, וזה כאילו, למה אני עושה את זה? אבל כאילו, איך תסביר עכשיו, כאילו... ואז מה היה? והיא אמרה, תשמע, אני לא רוצה כאילו, להמשיך את הקשר, זה לא מתאים. הייתה בת זוג או ידידה? לא, קטע רציני לגמרי, היינו ביחד. טוב, ירון, תודה רבה. יאללה ירון, כבר היה להגיד, היית נשאר ספיקר, לא היינו שומעים את השטויות האלה. דניאלה, אנחנו ניתן לך עוד 500 שקלים. אבל כי מגיע לך, לא רק בגלל שלא מגיע לך. למגוון רשתות, מתנת שמפו קרמה עם אלפה טאץ' למגע משי ורקות מתמשכת. זה שלך, דניאלה. עולם האישה, פינת הספורט של איל נדב, בחסות ננולוב, תוסף לשמן המנוע, המשפר את ביצועי המנוע ושומר עליו לאורך זמן, להשיג בלעדית בסונול. אילי! ווליד בדיר, כולם עכשיו לשיר, יאללה יא ווליד בדיר. שיר פרדה ש... בכל זאת, להסביר, בבקשה. ווליד בדיר, אתמול פרשו 3 שחקנים מיתולוגיים בכדורגל הישראלי. ווליד בדיר. הקפטן של הפועל תל אביב. ניר דוידוביץ'. כן. ודייוויד בקאם. דייוויד בקאם הודיע על פרישתו. כן, הוא סיים את דרכו כשחקן פעיל אמש בפריס סן ז'רמן. היו דמעות אצל כל הפורשים. אז כולם בחרו. ווליד בדיר בכה? כן, קצת כזה, לא... סוף גבר אחד יש שלא... לא, אתה יודע, בקטנה. די, זה בסדר לבכות כשפורשים. דייוויד ממש בכה. כן, דייוויד ממש בכה. וניר דוידוביץ' ממש בכה במסיבת עיתונאים. במסיבת עיתונאים. נחמד היה שבמשחק פרידה ווליד בדיר הכניס גול לניר דוידוביץ'. נכון. משחק פרידה ששניהם. נכון. אז רגע, את שמחה שהוא עזב? את לא שמחה שהוא עזב? לא הבנתי. אני מתרגשת בשבילו. די, הוא בן כבר 39, 8 עונות בהפועל, באמת... אני מאוד אוהבת, מעריכה, ואני שמחה שהליגה נגמרה, שאין יותר כדורגל. כן, הפסידו, הפועל אתמול. אומנם, כן, היו עונות קשות גם מהפועל. אני מאוד מקווה בשביל ווליד בדיר, שהוא עשה החלטות נכונות כלכליות במהלך הקריירה שהייתה לו, כי הוא שחקן שמסתכר היטב, ואני מאוד מקווה בשבילו שיכול לשבת רגל על רגל עכשיו, כאילו ובקטנה. אתה אומר שאתה לא יודע אם הוא עשה החלטות. לא יודע, לא. אם לא, אבל לא יודעת, יכול להיות מאמן, יש איזה... לא, יעשה משהו בשביל להשיג את עצמו, אבל כאילו ברגוע. כן, זה תמיד מבאס שכדורגלנים לא כך יודעים לשמור על הכסף להם. ומרוויחים מלא, אז ככה להם. הכל הולך, הכל הולך כל מיני חנויות בגדים כאלה ו... וגרוע מזה, דברים לגיטימיים פחות ממכנסיים. הוא לא נופל בסטריאוטיפים. נכון, הוא בחור טוב. אז הנה עוד בחור טוב, אפילו יותר מדי טוב, זה דווקא שחקן. אז מה בקאם יעשה עכשיו? סליחה, מה בקאם יעשה עכשיו? יעשה מלא כסף מחסויות, יועץ של כדורגל יפני. הייתי סוגר את הדלת של הבית. ברור. נועל אותה מבפנים. נועל אותה. מוחק את השם מהאינטרקום. לגמרי. לא יוצא בחיים שלי מהבית. אבל כל יציאה מביאה לו עוד כסף. יש לו מספיק. מגיע שלב בחיים שצריך להפסיק להעמיד פנים שיש לך שאיפות.
אתה כבר יכול לעצור. תקשיבי טוב. לילדים שלך יש לך מה להוריש, הילדים שלהם שיסתדרו לבד. יש לו מספיק כסף גם בשביל הילדים שלו, כולם והילדים של הילדים שלו, והילדים שלהם גם. יש לו מספיק כסף. אבל הוא יכול להמשיך ולעשות. למרות שעם הילד הגי הזה שלו, שגם בטח... מבזבזת! אז הייתי יושב, מזמין דרך המחשב, קרטונים של בן אנד ג'ריס, מסכים חדשים, קונה באינטרנט, מחשבים חדשים, לדים חדשים. אשתו לא תרשה לו להשמין ולשבת. אגב, שדיברתי על נועל את הדלת מבפנים, זה כולל לנועל את אשתו בחוץ. את יודעת מה, אני הייתי עושה את זה גם, אבל אני לא הייתי משמין. הייתי מביא את האימוני כושר אליי הביתה, לא הייתי משמין. אבל לעבוד? לעבוד? מה זה לעבוד? ילך פה להצטלם לקמפיין, כאן לחייך, יש לו דברים. רחוק, אם הקמפיין יכול לבוא לצלם פה בסדר, אם לא, לא צריך. למה צריך? לא צריך. למה? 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 הוא כבר דיוויד בקאם, למה? למה להעמיד פנים שאכפת לך מזה? גם למה לא להשמין? מה? למה לא להשמין? כי להשמין היה מבאסתי. אתה בבית, אני הייתי גם נכנס היום לאותו זוג תחתונים, יוצא ממנו ב-2019. ויש לו הרבה תחתונים לבית. למה זה חייב להיות דוחה? למה אי אפשר שזה לא יהיה דוחה? כי אני לא הייתי קם מהספה והיה עליי כתמים של צ'אבי קאבי של בן אנד ג'ריז והיה עליי... לא, דיוויד, אל תעשה את זה. ומדי פעם הבטן שלי הייתה מתחממת מהבטריה של הלפטופ. נכון, זה אני אוהב את התחושה הזו. מה? לא. תחושת מפסעת הלפטופ החמה. כל כך מריא. אתה יודע שיש לך חיים טובים ונעימים. בקיצור, יש איזה שחקן בייסבול אמריקאי שקוראים ג'רמי. הם יכלו להיות הראש המשפחה. ראפל דט. הוא הוציא לאחרונה ספר, תקשיבו. אבא! אבא! נראה אם זה היה קורה לכם. לא יכול להיות פה עם אמא השמנה. יושבת עליי. קורה. נגיד סגרתם חוזה, ובטעות אחרי שהכל נחתם. מי, איפה? בשחקן. יש כתוב, במקום 4 מיליון לעונה, אתה מקבל 4.5 מיליון דולר לעונה. בטעות? בטעות פקידותית לחלוטין. עכשיו... קרה לי אותו דבר עם החוזה שלי ברדיו. עכשיו, מה הייתם עושים? החליקו פנימה 0.5 מיליון מיותרים. אז בדיוק, יש חוק התיישנות, הוא יכול לקבל את הכסף הזה, אבל הוא החליט שהוא מחזיר את כולו לקבוצה, והוא אומר שהוא... זה לא כסף שהוא הסכים עליו, זה לא תקף בשום מקום. לא, לא, לפי כל מיני חוקים הוא יכל לקחת את הכסף הזה, כי זה משהו לפני 3 שנים, וכאילו בגלל שהחוזה כבר היה חתום והכל היה בסדר, אבל הוא החליט להחזיר את הכסף הזה. כמו למצוא כסף ברחוב ולהגיד את שלי. בדיוק, צריך להחזיר. הוא בסיום. כסף שאתה מוצא וכזה, להחזיר. בארגנטינה ארוחות צהרות אחרי שדיאגו ארמנדו מרדונה, אגדת הכדורגל, הגיע לשדה התעופה בבואנוס איירס והחליט להקות את צלמי העיתונות שחיכו לו שם. הפעם הוא גם סקל חלק באבנים, בגלל שהוא הגיע לביקור משפחתי. זה משדה תעופה שיש בו אבנים, אז אילה? לא ידוע, יש לו בתיק. אבנים, סוכי עובדן. היום ב-5 גמר טורניר רומא בטניס, נדאל פדרר בספורט אחד. איפה יש אבנים זמינות, כאילו, בדיוטי? לא ידע. מה זה, ארגנטינה? כן. טוב, זה באמת מקום על ארגנטינה. אתה עומד ברמזור שזה דיים אותך. וייפ אאוט, כן. נכון, זה עוד דבר טוב שיצא משם. תודה לי. ביי.